الإعلام الإسرائيلي يدخل بثقله لتغطية مظاهرات الانفصال في جنوب اليمن. هذه القناة 14 الإسرائيلية تغطي احتجاجات أتباع دروس الزبيدي الهارب إلى أبو ظبي. لم يعد خافيا المخطط الإسرائيلي الإماراتي الساعي لتفتيت اليمن وتهديد دول المنطقة. تابعوا هذا الفيديو. להזכיר, החות'ים ממש לא שולטים בכל תימן. הנה החלוקה שהייתה עד לפני מספר שבועות. החות'ים שולטים בצנעא ומתחמשים על ידי איראן. בסוף השבוע שעבר פגעה הסבלנות הסעודית וסעודיה פתחה בגל תקיפות במטרה להדוף את הכוחות המזוהים עם האישי. נרשמה הסלמה חריגה. מטוסי קרב סעודים תקפו שתי ספינות שעגנו בנמל העיר אל-מוקאלה שבמחוז חסר מוות. לפי מה שטוענים הסעודים, הספינות הגיעו מאיחוד האמירויות כשהן עמוסות תחמושת ורכבים צבאיים בדרכן לכוחות שנתמכים בידי האמירויות. בחודש האחרון כוחות מועצת המעבר הדרומית פתחו במתקפה והשתלטו על אזורים נרחבים שהיו لا حول ولا قوة إلا بالله. أترك لكم التعليق والسلام عليكم ورحمة الله.